בועה של אושר גדול. גם קורדינציה, זה מוסיף לחברות וגם לתחרותיות וגם לקחת את הדברים יותר בקלות. משמעת עצמית וקבלת החלטות. אני תמיד מאמין שספורט משליך על החיים, ורגע לפני כיתה א' זה בול בא בזמן, כל הקטעים האלה של מעבר למשהו אחר ולהיכשל, לקום. המון ביטחון עצמי. יוסי אחלה גישה לילדים, מקצוען, יודע מה הוא עושה. כפרה עליו יוסי, מספר אחד. על ילדים אי אפשר לעבוד, והם אוהבים אותו, ויש לו את הנגיעה, את הטאץ' הזה, את החיבור הזה לילדים, וזה ניכר. מספר אחת. הסבלנות, האכפתיות, הניסיון, המוטיבציה שהוא מכניס בילדים. יש לי הרבה חברים פה בחוג, במושב. אני יודע שמדברים ביניהם לפני האימון. ביום של האימון בגן יש איזה שיחות ביניהם, וכבר מיד אחרי גן הם מחליפים לחולצות של החוג, אז יש כבר תכונה כזאת, התרגשות כזאת ביניהם, זה מגניב. משהו במשמעת. מקשיבים יותר, מרוכזים יותר. חוויה. בועה של אושר גדול. משפחה. גם המאמנים, גם יוסי עם הילדים, הם נהיו ממש משפחה.